פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. השיעור עולה נשמת בלומה בצבי הירש ויצחק בן מרים, ברוך השם תנחם בגן עדן. אנחנו השבת, בעזרת השם יתברך, נתחיל ספר שמות, שובבים, ופרשת השבוע, פרשת שמות עוסקת גם בגלות וגם בגאולתם של ישראל. אחד הדברים החשובים שיש בפרשה שאנחנו קוראים, שהוא מאוד מאוד מחזק ומאוד מאוד משפיע, זה ההבנה שכל יציאת מצרים היא תוצאה של תפילה. אני זוכר שפעם שאלתי את אבא עליו השלום, היו פיגועים, אז אני זוכר, אחרי אוסלו, אוטובוסים התפוצצו. היה קשה מאוד. שאלתי אותו, מה העניין? מה צריך לעשות? אז הוא אומר לי, זה תפילה. יש כוח עצום לתפילה. אתמול היינו בתפילה בכותל המערבי לרפואת החייל שנפצע, ועוד יש פצועים בבתי חולים, שהשם ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים. איפה רואים שיציאת מצרים היא תוצאה של תפילה? כמה מקומות. הפשוט, זה כתוב מפורש. ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו. ותעל שוועתם אל האלוהים מן העבודה. וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. זאת אומרת, מהצעקה, מהזעקה, אלוקים שומע אותם. גם כשהקדוש ברוך הוא קורא לו משה, לסנה, הוא אומר לו, ראו ראיתי את עוני, עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוקשיו, כי ידעתי את מכאוביו. אומר השם למשה, אני שמעתי את הצעקות של בני ישראל, לכן אני אומר לך, כן, לך, תוציא את עמי ישראל בארץ מצרים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצמו מעיד ואומר, מהצעקות של עם ישראל, אני אומר לגאול אותם. וגם מסיים את דבריו וחוזר ואומר, ואתה, הנה צעקת בני ישראל באה אליי. וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם, ואזכור את בריתי. זאת אומרת, הצעקה של עם ישראל היא הצעקה שעוררה את הגאולה. גם כשאנחנו מביא ביקורים, מביא את הביקורים אליו, מתחיל עם הרמי עובד עמי וירד מצרימה, אז כתוב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, והיה רטונינו ותמדנו את לחצנו, ויוצאנו השם מצרים, ואנחנו מזכירים את זה גם כן בהגדה של פסח, את הנוסח שמביא ביקורים. התורה חוזרת על זה כמה פעמים, מדגישה לנו שיציאת מצרים, אילולא שהיו צועקים, לא הייתה, איך יכול להיות? הרי הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם האבות. נכון קראת ברית עם האבות, אבל גם הברית עם האבות, בלי הפתח הקטן שכפתחו של מחט, לא נפתחת. גם כתוב שלמה נקרא שמו של ישמעאל בשם הזה, שלעתיד לבוא הישמעאלים יעשו צרות לעם ישראל, והם יצעקו להשם יתברך, וישמע אל ויענם. זאת אומרת, ישמעאל זה לא עליהם, זה שהקדוש ברוך הוא שומע את תפילתנו. אז כל העניין של העניין הזה זה של הצעקות. אבל התורה אומרת, גם אחרי שאתה צועק ומתפלל, אל תחשוב שבצדקתך וביושר לבבך, אלא בזוכרו את למען הקים את הדבר אשר נשבע השם לאבותיך לאברהם, יצחק וליעקב. יש בגמרא בירושלמי כתוב, רבי חנינא בשם רבי פנחס, כנגד מה יש 18 ברכות בתפילת 18? כנגד 18 פעמים שאבות כתובים בתורה, אברהם, יצחק ויעקב. כך כתוב בירושלמי. אז קל לספור, תפתחו, תספרו, יש באמת 18 פעמים.
המעניין הוא שמתוך ה-18 פעמים האלה, 5 בפרשת שמות. תכף נתבונן בזה, אבל מה הכוונה? אתה מתפלל תפילת 18 כנגד מספר הפעמים שמוזכר אברהם, יצחק ויעקב. זאת אומרת, אם אתה מתפלל והקדוש ברוך הוא עונה לך, למה הוא עונה לך? בגלל הברית והשבועה והחסד שנשבע לאבותיך. אנחנו גם רואים את זה בתפילה, בהתחלה, מי שמגיע בקורבנות, כתוב, מה אנו, מה חיינו, מה חסדנו, מה צדקתנו, מה כוחנו, מה גבורתנו, כל הגיבורים כאין לפניך, ואנשי השם כלא היו, חכמים כבלי מדע, מבונים כבלי השכל, כי כל מעשה אותו, מותר אדם מן הבהמה אין, כי הכל עוול. אז מה כן? לבד הנשמה התאורה, ואתה, מאהבתך שאהבת אותו, משמחתך ששמחת בו, קראת שמו, ישראל וישורון. אתה הבטחת לאברהם, קראת הברית עם אברהם, עם יושב אותו ליצחק, מכוח זה אנחנו באים לקדוש ברוך הוא. לכן, כנגד כל פעם שמוזכר בתורה אברהם, יצחק ויעקב, יש לנו ברכה. וזה מאוד חשוב לזכור. אם אדם לא כיוון בברכת מגן אבות, יודע, לא יצא עד החובה. למה לא יצא עד החובה? מכיוון שזו הברכה שמזכירים בתוכה אברהם, יצחק ויעקב. כל הברכות הן מכוח אברהם, יצחק ויעקב. ותמיד צריך לזכור את זה. אחרת, מי אתה שתבקש? ושמה, מה אתה תתן לצאת לקדוש ברוך הוא? אז עיקר כוח האבות זה פה הפרשה. למה פה הפרשה? כדי שנבין, נבין כולנו, שהכוח של אברהם, יצחק ויעקב הוא בפרשה הזאת בגאולתם של ישראל. מפני מה כל כך מזכירים את שלושתם פה 5 פעמים? יש למשל בספר ויקרא מוזכר רק פעם אחת, ובמדבר רק פעם אחת, בשמו, בבראשית, בכל חומש בראשית רק פעם אחת, כל חומש ויקרא פעם אחת, כל במדבר פעם אחת, פה בפרשה אחת 5 פעמים, ולא עוד אלא בסוף ויחי ובתחילת וערה עוד 3 פעמים. זאת אומרת, סביב היציאת מצרים 8 פעמים, כמעט חצי מכל מה שמוזכר בתורה. ואומר לך, זה העניין. כל יציאת מצרים זה קיום השבועה שנשבע לאבותיך. זה מאוד חשוב לזכור את זה. גם הפעם היחידה מוזכרים אברהם, יצחק ויעקב בספר ויקרא, זה בהקשר לגאולה של ימינו. למה יש גאולה בימינו? בגלל בן גוריון, בגלל הרצל, בגלל מי? בגלל אברהם, יצחק ויעקב. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. אז נותנים כוח לכל אחד, לכל בשר ודם, אבל אל תחשוב שבצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת ארץ ישראל. לא בצדקתך וביושר לבבך. כי ברשעת הגויים ההם, ולמענקים את הדבר שנשבע השם לאבותיך, לאברהם, יצחק וליעקב. זה חשוב מאוד לזכור תמיד, כל פעם שאתה רואה פה, תודה, לכן אבא עליו ושלום, הרב, מאוד היה מהדר. ללכת למערת המכפלה, לאבות הקדושים, לאמות הקדושות, כולנו זוכרים, לא פעם, לא פעמיים. ואני זוכר כמה פעמים שהיה לו שיחות עם ראשי הממשלה, אמר, אתם עושים הסכמים עם אלה, עם אלה, כולם זיוף, אבל שבהסכם הזה לא תמנעו ממני ללכת לאברהם, יצחק ויעקב, לאבות, לאמהות. כל מה שאתם עושים פה, כל צהל, כל התעשייה האווירית, כל החץ שלו, הכל, ממה? מאבות. מאבות הקדושים. תזכור את זה, אם לא להם, זה כמו השורש של כל העץ שנמצא פה. חשוב, מכובד, הכל, בלי ספק. אבל אתה לא יכול לעקור את השורש ולהגיד, הענפים יחיו מהאוויר. אין דבר כזה. לכן מאוד חשוב הקשר לאבות. ותמיד צריך להזכיר את, לכל תפילה שאנחנו מתפללים, שאנחנו אומרים, זוכר חסדי אבות,
אומר רבי יוסף חיים, בעל בן איש חי, מה זה זוכה חסדי אבות? תזכיר לעצמך, לא הצדקות שהם עשו, אלא החסדים שהבטיח בהם את האבות להטיב להם ולזרם. זוכה חסדי אבות, ומתוך כך מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. יש כתוב, ושמר השם לך, אלוהיך לך את הברית ואת החסד שנשבע לאבותיך. אז כותב על זה בעל קונטרס היחילי, שאלה, אומר, אנחנו יודעים שיש בתפילת 18-19 ברכות, נכון? הרי הוסיפו את הברכת למנים ולמלשינים. אז איפה מצאנו כנגדה רמז? איפה כתוב רמז כנגדה? כתוב, נניח ש... יש בגמרא הרבה רמזים ל-18 ברכות. אבל כן, לברכה ה-19, אז הוא אומר, יש פעם אחת כתוב, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך. יש פעם אחת בכל התורה כולה את הפסוק הזה. זכור לאברהם, ליצחק וישראל עבדיך, זה נאמר בחטא העגל, שמשה רבנו בא לחפר על עם ישראל, הוא אומר, ריבונו של עולם, למה יאמרו הגויים, היה אלוהים, נשבעת לאבות, הוא מזכיר פה את האבות בשם ישראל, במדרגה גבוהה, כדי להביא הרבה כוח, כדי לחלץ אותם מהבוץ הזה של חטא העגל. אז כנגד האמירה הזאת היא ברכת למנים ולמלשנים. אגב, חיפשתי בנביאים ובכתובים, כמה פעמים כתוב שלושת האבות ביחד, 6 פעמים, מתוכם 5 אברהם, יצחק וישראל, ופעם אחת אברהם, יצחק ויעקב. למה? לא מצאתי סיבה. בטח יש לזה סיבה. אבל צריך לשים לב שזה, אם מחפשים את הרמז, אז שם הרמז. מכיוון שדיברנו בהלכות תפילה, אז אנחנו נדבר היום כמה וכמה הלכות שקשורות להלכות תפילה, ובעיקר, איך להתפלל. למה אנחנו מזכירים את זה? קודם כל, ראינו עכשיו, הלכה, איך אדם מתפלל, תמיד לזכור, מכוח מה אתה מגיע להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. אבל יש עוד הלכה שאומרת, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. וממשיכה הגמרא, המשנה ואומרת, חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים כדי שיכוונו ליבם לאבים שבשמיים. מקשה הגמרא ואומרת, מינה הנמילה, מינה איפה אתה יודע את זה, שצריך להתפלל מתוך כובד ראש. הגמרא מביאה פה 4 אפשרויות. 1, שכתוב על חנה שהתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, והיא מערת נפש. אז רואים שזה מתוך מראות, אומרת הגמרא, זה לא ראיה. היא הייתה בצרה גדולה, לא היו לילדים. אומרת הגמרא, אולי מדוד, שכתוב, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אל היכל קודשך ביראתך. רואים שדוד בא ביראה לבית המקדש להתפלל. אומרת הגמרא, זה לא ראיה, אולי דוד הידר, איפה אתה עושה מזה הלכה לכולם? אומרת הגמרא, אולי מפסוק אחר, אמר רבי יהושע בן לוי, השתחוו להשם בהדרת קודש. אל תקרי בהדרת קודש, אלא בחרדת קודש. מאיפה אתה לוקח את הפסוק, משנה אותו, עושה מזה הלכה, מי אמר שאתה משנה אותו? אולי אל תשנה אותו. תשאיר הדרת קודש, כמו שרב יהודה היה מתלבש יפה בהדרת קודש ובא להתפלל. דווקא מתוך כבוד. הגמרא בסוף מביאה הוכחה שאין עליה תשובה, מהפסוק, עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה. מה זה וגילו ברעדה? אמר עבדה ברבה, אמר רב, במקום גילה שם תהיה רעדה. זאת אומרת, צריך להתפלל איך? שילוב של גילה ורעדה. איך עושים את זה? וצריך בשביל זה, אולי זה מובן עכשיו, למה חסידים הראשונים היו שועים שעה אחת קודם תפילה. אתה צריך לכוון את עצמך למקום הנכון. שיהיה לך גם גילה וגם רעדה, גם וגם, כן? והגמרא מעריכה להסביר איך מתפללים. אז הגמרא אומרת, עד כדי כך תנו רבנן, אין עומדים להתפלל לא מתוך דין ולא מתוך דבר הלכה, אלא מתוך הלכה פסוקה. יצא מזה דבר מעניין, ראיתי כתוב בספרי הפוסקים, למה? כתוב שאדם צריך להתפלל, לקחת את, ה...
תמיד חכם הכי גדול בציבור, שהוא תפילתו תהיה נשמעת וכו'. כך כתוב בהלכה. אז ראיתי כתוב בספרים, למה לא לוקחים את הרב שיהיה שליח ציבור? תיקח את הרב שיהיה שליח ציבור. אומר האיש של אברהם, מה שנוהגים שיהיה שליח ציבור קבוע, ואין הרב מורה הוראות מתפלל בקביעות לפני העמוד, ומצד שעל פי הרוב הוא תרוד בשאלות ותשובות, ואיסור ויתר ומשפטים, והראש שלו תרוד. וכיוון שאין עומדים מתפלל למתוך הלכה פסוקה, והוא כל הזמן הראש שלו בשאלות, הוא לא יכול להיות השליח ציבור. אז מה תעשה ומה איתו? הוא אומר, טוב, הוא לפחות מתפלל, אז הוא מתאמץ לכוון את דעתו לפני התפילה, אין לו ברירה, אבל שכל הציבור יסמוך עליו, הוא הרי תרוד בהלכה, ועוד, הוא יותר קל לו לכוון כשיש מישהו אחר שמכוון בתפילה. אמנם אין זה, כי אם כשהחזן הוא בר אוריין והולך בדרך תמים, ונוטה שאין בו ערבובי דעות, זאת אומרת, בתנאי שהשליח ציבור עצמו גם כן לא מתפלל והראש שלו מסתובב במקומות אחרים, זה בתנאי שהוא מתפלל והראש שלו מכוון למקום הנכון. אז כך אומר בעל האש של אברהם, שמכיוון שהגמרא אומרת, אין עוד דין מתפלל לא מתוך דין ולא מתוך דבר הלכה, אלא מתוך הלכה פסוקה, והרב עסוק בכל מיני שאלות אחרות, אז לכן מעדיפים שיהיה שליח ציבור, ולא שהרב בעצמו יהיה השליח ציבור, למרות ש תמיד מחפשים את מי שיותר תלמיד חכם ויותר ירא שמיים, גדול שבציבור שיתפלל. עוד אומרת הגמרא, תנו רבנן, אין עוד אם להתפלל, לא מתוך עצבות, ולא מתוך עצלות, ולא מתוך שחוק, ולא מתוך שיחה, ולא מתוך קלות ראש. שוב, לא עצבות, לא עצלות. מה זה עצלות? מה זה לא מתפעלים מתוך עצלות? הייתי כתוב בספרים, שאדם לא יבוא לתפילה, עשה, אוף, אני עייף, נמרח לו ככה על הכיסא, נשען אחורה, לא מתוך עצלות. הוא אומר, אנשים כל היום במסחר עובדים, במרץ, מגיעים לבית כנסת פתאום נהיים עייפים, מנמנמים, לא. ולא מתוך שחוק, וזה בדיחה אמרו לך, לא. ולא מתוך שיחה, שמעת חדשות, באת להתפלל, לא. ולא מתוך קלות ראש, ולא מתוך דברים בטלים, אלא מתוך שמחה של מצווה. וכן אומרת הגמרא, לא ייפטר אדם מתוך חברו, לא מתוך שיחה, ולא מתוך כל הרשימה הזאת, שכן מצינו בדברים הראשונים שלא, שסיימו את דבריהם מתוך שבח התנחומים. והגמרא מביאה גם דוגמה. מה הדוגמה? הדוגמה על אליהו ואלישה. כשאליהו ואלישה נפרדו, אז כתוב, והיא הם הולכים הלוך ודבר, ובא רכב אש וסוסי אש, והפרידו ביניהם, בין אלישה לבין אליהו הנביא. הגמרא אומרת, במה היו עסוקים? יש פה כמה דוגמאות. מה היו עסוקים? כי הגמרא השוותה את זה שאדם נפרד מחברו, למה שאדם ניגש לתפילה. אז פירוש אחד אומר שהיו עסוקים בקריאת שמע. למדו קריאת שמע. פירוש אחד אומר שהיו עסוקים בבריאת העולם. פירוש שלישי, רב יהודן ברדה רב אייבו אומר, בנחמת ירושלים היו עוסקים, שנאמר דברו על יב ירושלים, והיו הולכים הלך ודבר. המילה דבר זה דברו על יב ירושלים. רבנן אמרה שהיו עסוקים במרכבה, דברי פנימיות וקבלה עליונה, שנאמר, והנה רכב אש וסוסי אש, זה חלק מה... בכל מקרה, אלה הדוגמאות שהגמרא אומרת לדיבורים שמהם אדם נכנס לתוך תפילה. וכך באמת נפסקה הלכה שאדם ייכנס לתפילה מתוך נחמה על ירושלים. מתוך דברי נחמה. לכן בשחרית אנחנו נכנסים לתפילה ממה? מתוך ברכות קריאת שמע. שברכות קריאת שמע אנחנו מדברים מלכותך, ראו בניך על הים, השם ימלוך לעולם ועד. אתה מדבר בעניינים שמלכות השם לא שהייתה, אלא שתהיה. מתוך מה שהייתה ביציאת מצרים, כך תהיה לעתיד לבוא. זה הדברים שהם עושים שמחה של מצווה. זאת אומרת, אם אדם מתבונן במה שהוא אומר, אז התפילה הזאת יש בה שמחה של מצווה. אותו דבר במנחה, אנחנו מתחילים מהשורש ובתיך. למה השורש ובתיך?
כי כתוב שם, רצון נראה ויעשה, ואת שבתם ישמע ויושעם, כן? שומר השם, וכו'. יש שם דברים שהם עסוקים בנחמתם של ישראל. אז אתה ניגש לתפילה מתוך שמחה. אנחנו מדברים על מלכות השם, מלוך השם לעולם, דברים שקשורים לנחמתם של ישראל, אותו דבר בערבית. אנחנו בערבית ניגשים לתפילה מתוך שומר עמו ישראל לעד, שהדברים של נחמה, שהם כולם עושים שמחה של מצווה. השמחה של המצווה הזאת היא שמחה שהיא מביאה ברכה גדולה לעם ישראל. יש שאלה מעניינת, מופיעה בספרי הפוסקים. השאלה היא כזאת. במשנה כתוב, אין עומדים להתפלל עליהם מתוך כובד ראש. ובגמרא כתוב, מתוך שמחה של מצווה וגילו ברעדה. אז היו כאלה פוסקים, הבח כותב, שלכתחילה צריך באמה. אם לא יכול, תעשה שמחה של מצווה. אבל כף החיים הביא, בשם שאר הכוונות, אקרא לכם את לשונו, פשוט לשון שצריך אדם לשים אותה מול עיניו תמיד. שאדם, מה כתוב, מה פירוש שמחה של מצווה? איך זה, איך עושים גילו ברעדה? אומר, זה מדובר פה בהכנעה שיש בה שמחה. שיזכור אשר הוא עפר ואפר, רימה ותולעה, ואפילו אחי, זיכהו הקדוש ברוך הוא, המקום ברוך הוא להתפלל לפניו, אשר הוא רם ונישא, גדול ונורא, אש אוכלה, אשר מלוא כל הארץ כבודו, אשר כמה מלאכים קדושים מתאבים להקדישו ולהריסו באמה, ובעירה ובקדושה ובטהרה, והוא בן אדם, עפר מן האדמה, נתן לו רשות לומר כמה שירות ותשבחות ודברי תפילות. אדם צריך לחשוב על שני דברים. מצד אחד, אומר, אני הרי הקטן שבקטנים. כמה קטן שבקטנים? אומרים לבן אדם, דע לך, יש יותר כוכבים בשמיים אשר גרגירי חול על האדמה. אז תחשבו כמה, כל כך הרבה העולם גדול, ויש יותר כוכבים בשמיים מגרגירי חול על האדמה. אז מה אתה, בן אדם? כלום. ואף על פי כן, בחר בך הקדוש ברוך הוא לומר שירות ותשבחות לפניו יותר ממהלכים גדולים. ועל ידי זה הרבו לו השמחות, ועל ידי זה גם התפלל מתוך קירות ליבו, ולהסיר כל מחשבות זרות אשר מביאות לו הקליפות כדי להרבב את התפילות. ומאיפה מגיעות המחשבות הזרות לבן אדם בתפילה? הקליפות שהם מתקנאים ורוצים להרבב לו את התפילה. אלא תהיה עם התפילות הזכות והתארות אשר אין מעורבב והם שום מחשבות זרות, אלא מחשבת האל נורא עלילה, ובזה יזכה לזיכוך הנשמה אשר מכיסא הכבוד נחצבות. אלה מילים שכותב אותם כף החיים. בדרך כלל מי שמכיר את כף החיים, הוא מביא ציטוטים, הוא כמעט לא מביא את לשון עצמו. ענב גדול, ידוע. בדרך כלל מביא ציטוט מפה, ציטוט מפה. אני חושב שזה אחד המקומות הבודדים שכותב את לשון עצמו. כנראה שזה בער בו, הדבר הזה. הוא גם מביץ בהמשך את שאר הכוונות, שכך כותב, אסור לאדם להתפלל מתוך תפייתו בעצבות, ואם נעשה כך, אין נפשו יכולה לקבל האור העליון הנמשך עליו בעת התפילה. כי בעת כל תפילה, בהתחלה נועם השם נמשך עלינו, והיא נועם השם אלוקנו עלינו, מתוך זה מעשי ידינו כוננה עלינו, מתוך זה אנחנו ממשיכים אור למעלה ומעשי ידינו כוננהו. אז כדי להתחיל את כל התהליך הזה, צריך שימשך עליך אור ממרום. הוא אומר, כדי שימשך עליך אור ממרום, אתה צריך להיות בשמחה, שמחה של המצווה. אז הוא אומר, אסור לאדם להתפלל תפייתו בעצבות. הוא אומר, מה אם אנשים אומרים, איך לא, אני יש לי... אוברדרפט בבנק, ויש פיגועים, ויש פה, ויש שם, וזה, ושם יש בחירות בכלל, עוד יותר. אז הוא אומר, אל תתפלל תפילתך בעצבות. קודם כל, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא על מה שיש לך להודות.
תודה לקדוש ברוך הוא. כדי שתתחיל לעורר את השמחה בתוכך, תודה שהשם אזורה אחת, תודה שאני נושם, תודה שאני הולך, תודה שאני רואה, תודה שאני, תודה שיש פה בחירות בארץ ברוך השם, ואנחנו לא תחת הטורקים והבריטים. תודה רבה. תודה רבה שאנחנו פה, ולא ברוסיה, ולא באמריקה, ולא ולא בסיביר, ולא ב לא יודע איפה. תחת האיראנים. או תחת מרוקאים, או תחת, לא יודע, גרמניה. לא יודע איפה, ברוך השם שאנחנו פה. תודה רבה. תתחיל מתוך שמחה. תתחיל להודות להשם. כי אם אתה לא מתחיל מתוך שמחה, לא נמשך עליך אור ממרום. זה דבר ראשון. אמנם, מותר לך להצטער רק זמן קצר בתפילה, בעת שמתוודע עבדו ומפרט חטאיו, אז טוב להתעצב בלבד. בלבד, רק בזמן הזה. אבל בשאר התפילה, חס ושלום, אם אדם מצטער, נמשך לו נזק נפלא גדול על ידי עצבותו. עם זאת, אומר האריז"ל בשאר הכוונות, אבל צריך להראות לפניו, יתברך, הכנעה גדולה בהמה ויראה. אתם שומעים לב? להגילו ברעדה, גם וגם. אמנם תהיה בשמחה יתורה וגדולה ככל האפשר. איך עושים את זה? כדמיון העבד המשמש את רבו בשמחה יתרה, ואם משמשו בעצבות, נמאסת לפניו. וכמעט שעיקר המעלה והשלמות והשגת רוח הקודש תלוי בדבר הזה. אז כמה זה חשוב לכוון בזה? זאת אומרת, כל ההשגות הרוחניות של רוח, זה תלוי בדבר הזה. במה? ושאתה בא לתפילה מתוך שמחה. אתה בא מתוך שמחה ויראה. שניהם יחד. בין בעת תפילתו, בין שעושה איזה מצווה משאר המצוות. וכמו שאמרו בגמרא, מהודקה ובדח טובה ששמח מאוד, שאמר תפילין כמה אנחנו, אני מניח תפילין, ואל תבוז לעניין זה כי שכרו גדול מאוד. זאת אומרת, אדם צריך תמיד להיות בשמחה גדולה בכל המצוות שהוא עושה, ואנחנו פה בבית המדרש של הרב עליו השלום, יכולים להעיד שכל מצווה שהוא היה עושה, זה היה בשבילו חגיגה. לשים שכח, זה היה חגיגה. ארבעת המינים, זה היה שמחה גדולה, זה שמחה. נטילת ידיים הייתה בשבילו שמחה. לקום התפילה זה היה בשבילו שמחה. ללמוד תורה היה לומד בשמחה. כמה היה מדבר על מעלת השמחה? המקור, כמו שאנחנו רואים, זה בשאר הכוונות, ובאמת המקור הוא בגמרא, שהגמרא אומרת שאין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצווה, וזה מקורם. וכמובן, אנחנו מדברים על מצוות שאנחנו עושים בימינו, אבל צריך לזכור שככל שאנחנו מתקדמים בקדושה, כך עולה מדרגת השמחה והיראה ביחד. הדוגמה הכי חזקה זה כמובן בית המקדש. יש הרי 10 קדושות בעם ישראל, נכון? 10 קדושות יש. ארץ ישראל קדושה מכל העולם, ירושלים מכל ארץ ישראל, הר הבית וכולי, נכון? יש מדרגות של קדושה. ככל שאדם עולה במדרגת הקדושה, כך הוא עולה במדרגת השמחה, וממילא בהדרגת השארת השכינה. ככל שהוא עולה, נניח, הוא נכנס למקום יותר קדוש, אני צריך להיות יותר בשמחה ויותר ביראה. יותר גילו בירדה. ואם כהן נכנס לקודש, אז בכלל יש לו עוד יותר שמחה ועוד יותר פחד. עוד יותר עדה. עד כדי כך שאמרו שכהן גדול שנכנס פנימה לפני ולפנים, אסור לו להתאבל בכלל. אסור, חשלום לא עליכם, אם קרה לו איזה אסון במשפחה, הוא לא יכול להתאבל, לא יכול להתאמל אמת. למה? אסור שידבק בו שום טיפה של עצבות. שאם חלילה תהיה בו טיפה של עצבות, לא תשרה עליו שכינה. הוא צריך להיות גם כל הזמן. ואנחנו, עד כדי כך, אנחנו דיברנו על זה פעם בסוכות, כל כך הייתה שמחה גדולה בעזרה, שהיו שמחים בשמחת ביתו שאיבה, אומרת הגמרא, לא היינו רואים שינה בעינינו. הגמרא מסבירה שמרוב שמחה הם היו רוקדים ונרדמים אחד לכתפי השני. כמה אומרת, אי אפשר אדם שלא ישן 3 ימים, אז איך היית רוקד שבוע? אומרת הגמרא, מרוב שמחה היו רוקדים, אז לא היו, כל כך הייתה שמחה גדולה,
שלא, גם כשהם ישנים הם רוקדים. נכון שזה לא נתפס לנו בראש, כי אנחנו לא, עדיין לא בשמחה שלהם. אבל יש לנו ככה קצת ציור להבין את גודל השמחה, למה השמחה כל כך גדולה, לגודל השראת השכינה שהייתה שם. לגודל השראת השכינה שהייתה שם, הייתה שם שמחה עצומה, ולכן אדם צריך בתפילה להיות בשמחה עצומה, כי אנחנו רוצים שימשך עליו נועם השם עלינו. אז אומר הארי, כדי שימשך עליך נועם השם, אז אמרנו, מאיפה ההלכה אומרת, באותו משנה, שחסידים ראשונים היו שועים שעה אחת קודם תפילה. האם זה גם מחייב אותנו או לא? האם גם אנחנו צריכים שעה לבוא לפני התפילה? בדרך כלל ברוב בתי כנסיות לא נהוג כך, נכון? אבל בואו נקרא מה כתוב בהלכה. חסידים היו ראשונים היו שועים שעה אחת קודם תפילה, ובהמשך מה כתוב? המתפלל צריך לשעות שעה אחת קודם תפילה ואחר תפילה. רגע, זה לא רק החסידים, זה גם אתה. הרמב״ם כותב כך, כיצד יהיה הכוונה שיפנה את ליבו מכל המחשבות ויראה עצמו כאילו הוא עומד לפני השכינה? קודם כל תסיר את כל הדברים האחרים, תראה את עצמך מול הקדוש ברוך הוא, לפיכך צריך לשב מעט קודם התפילה, הוא לא כותב שעה, הוא כותב מעט קודם התפילה, כדי שיכוון את ליבו ואחר כך יתפלל בנחת ובתחנונים. ולא יעשה תפילתו כמי שהנושא מסוי משליחו והולך לו, זאת אומרת, אני חייב תפילה, שילמתי מס, הלכתי. לפיכך צריך לשב מעט אחר תפילה ואחר כך ייפטר. וכאן הוא מביא את הגמרא שאומרת, חסידים ראשונים היו שועים שעה אחת קודם תפילה, ושעה אחת אחר תפילה, ומאריכים את תפילה שעה, כדי ללמד אותנו מה היה חסידים ראשונים. זאת אומרת, אומר הרמב״ם, יש חלוקה. חסידים, שעה, אתה, מעט קודם, מעט אחר כך. זאת אומרת, זה לא דבר שאנחנו פטורים ממנו, כן? ומה זה השיעור המעט הזה? כדי שאדם יכוון את ליבו. אז כמה זה? כמה השיעור המעט הזה? תלוי כמה אתה טרוד. כל אחד יכוון בדעתו כמה הוא טרוד וכמה הוא מכוון את ליבו. ואני רוצה לספר לכם, כמה פעמים הייתי בכותל, התפללתי ליד הרב יעקב יוסף, עליו השלום. ראיתי אותו שהיה מגיע לתפילה הרבה לפני כולם. הוא עסוק בתלמודי חכמים ובשיעורי תורה וללמד, היה מגיע לפני כולם. ומתפלל לאט, לאט, לאט. ממש התקנאתי בו. אמרתי, וואו, זה זכות זאת. איך הבן אדם מתפלל? תענוג. רק לשבת לידו, הושיבו אותי לידו, זכיתי. הרווחתי ללמוד איך, ממש, כמו שכתוב בהלכה. היה מגיע מוקדם, מתפלל בנחת. הוא לא אומר, אני, יש לי יותר להעביר שיעור תורה, אז אני ארוץ כדי שאני אספיק לעיין איזה משהו בתוך כדי... לא, זמן תפילה לחוד, זמן תורה לחוד, זמן תפילה, היה מתפלל כמו שצריך, תענוג גדול היה לראות את התפילה. אבל זה מה שחשוב, שהיה שוהה. ועוד כתוב, מביא הכסף משנה, כן? שהשהייה תהיה בישיבה, ולא בעמידה. וגם בשהייה, מה אתה עושה בשהייה? אתה... מה אתה עושה? זה אומר, מסלק... יפנה את ליבו מכל המחשבות. יש לאדם יכולת לסלק את לפנות את ליבו מכל המחשבות. יש, אפשר. אתה חושב שאי אפשר? מספרים לך שאפשר. אפשר לאדם לפנות את ליבו מכל המחשבות, ולכוון ששכינה כנגדו. אלה שני הדברים שאדם צריך לעשות לפני התפילה. כל אחד. כל אחד. זה לא... חסידים היו עושים איזה שעה. הרמב״ם אומר, כל אחד, וגם השולחן ערוך מביא את זה, כן? גם השולחן ערוך אומר, שהמתפלל צריך לשעות קודם התפילה. למעשה, כותב הברכי יוסף אחידה, לרוב העולם סגי לשעות מעט. רוב העולם מספיק מעט,
אבל למרות שהשולחן ערוך אמר שעה, לרוב העולם אנחנו, הרמב״ם כתב שעה, כשהרמב״ם מזכיר שרוב העולם מעט, אז מספיק לשעות לאט וזה מספיק. כדי שתהיה השיעה הזאת, מה אנחנו עושים? אנחנו באים, אומרים השרש בביתך, אומרים מזמורים, אבל המזמורים האלה, כדי שהם באמת יזכו אותנו ככה לפנות את הראש, ולזכור ששכינה כנגדו, צריך לומר אותם בכוונה. אז זה המעלה שלהם. יש עוד דבר שהוא יכול לעזור לאדם לכוון את דעתו, זה הסידור. אומר המגן אברהם, וכך כתוב בשאר הכוונות, שהאריז"ל היה מתפלל מתוך הספר כדי שיכוון מאוד. והכל לפי מה שמרגיש האדם בנפשו. כך מביא גם המשנה ברורה. ועוד הוא כותב, יש אנשים שיכולים להתפלל מתוך מחשבתם. שליח ציבור שמוציא את הציבור ידי חובתם, הוא לא יכול להגיד אני סומך על דעתי. פעם הרב סיפר מעשה, הוא אומר שהיה באיזה חתונה. ואמרו לו שהחתן יברך את הברכות. אמר, הרב, בסדר, אם הוא רוצה, יש כאלה שככה נוהגים, שיברך לבריאות. רק שיברך בתוך סידור. הוא לא, מה זה סידור? ברכות שאנחנו יודעים אותה בעל פה, אין צורך. סידור. אמרו לו, הרב, זה בסדר, החתן הזה הוא תמיד חכם, הוא בקי, הכל בסדר. לבריאות. והחתן בירך ו... תא. אמרו לו, הרב, אתה... אמרו לו, אני לא אמרתי כלום. אני לא קיללתי אותו ולא הטלתי בו חשלום מחשבה רע. אבל אם כתוב שאדם שהוא עומד מול הציבור, יש עליו אמתא דציבורא, אז גם אם אדם, כשהוא מתפלל ביחיד, הוא יכול להתפלל ולא לטעות, כשהוא משליח ציבור, אז לכן כתוב בפורש, שבאדם, גם אם אדם כתוב לפי מה שמרגיש האדם בנפשו, זה כשמתפלל ביחיד. כשאתה מתפלל ביחיד, כל מה שמרגיש אדם בנפשו, רק כשאתה שליח ציבור, אתה חייב סידור. ובשאר הכוונות כתוב, שבכל פעם שאתה מזכיר, הוא מברך, הוא מוציא מפיך שם הוויה, בכל מקום שאתה אומר את זה בתפילה, תכוון לכלול ביחד שם הוויה ועדנות כמו שיש בסידורים. ולכן, אדם צריך להתפלל עם סידור. למה? מכיוון שיוכל לכוון את כל פעם שהוא אומר שם הוויה, שלא יגיד את שם השם ככה, אלא, אני פעם הייתי באיזה בית כנסת, אני זוכר בבוחרים, היה שם אחד, כל פעם שהוא אומר את שם השם, היית רואה, איך שהוא היה אומר, אני הייתי רואה את. הוא היה אומר את זה ממש באמור ויראה. כל פעם שהיה מזכיר את שם, אשרי ישוב בתך, היה עוצר, אומר את זה כמו, כך כתוב. כן? וזה לשון שאר הכוונות. כל הזמירות והקורבנות והקריאת שמה, היה מורי ז"ל נוהג לאומרם מתוך סידור, התפילות שבידו. אבל, בתפילת העמידה דלחש, היה עוצם עיניו ואומר על פה. וגם, בחזרת השץ, היה עוצם עיניו ושומע ומתכוון את דברי השליח ציבור. כך היה עושה אריז"ל. אבל, כף החיים מביא מספר התניא, אומר שבשליח, בחזרת השץ, תפילת 18, יש סידור פתוח לפניו, להיות אוזניו פקוחות על מה שאומר השליח ציבור, ולא יפנה מחשבותיו אנה ואנה, כך מביא בשם השלה ועוד כמה ספרים אחרים. אז תגיד את, מה לעשות, כמו השלה או כמו הארי? התשובה מאוד פשוטה, תלוי לפי מה שאתה. איך אתה מצליח לכוון טוב בחזרת השץ? עם סידור, תעשי עם הסיבור עם האצבע כמו שאמר לך המורה בכיתה א', תצביע על המילים. אם אתה מכוון יותר טוב בלי סידור, תכוון בלי סידור. אתה בעצמך יודע מה הכוונה יותר טובה. האם הסידור מועיל או הסידור לא להיות עולד בשבילך. עוד הלכה יש, מאוד מעניינת. אמרנו שמי ש...
ניגש לתפילה, צריך לגש לתוך דבר שמחה של מצווה. ומה זה דבר שמחה של מצווה? דבר הלכה זה דבר שמחה של מצווה. דבר תורה, דבר שמחה של מצווה. רבי ירמיה אומר, העוסק בצורכי ציבור, כעוסק בדברי תורה. זה כך הלכה. עוסק בצורכי ציבור, כעוסק בדברי תורה. דהיינו, מסביר הטור, לעניין לעמוד מתוכו להתפלל שגם זו שמחה היא לו, שעוסק בצורכי ציבור. וכותב על זה המגן אברהם, צורכי ציבור זה יכול להיות שמחה, יכול להיות גם לפעמים לא שמחה. אדם עוסק בצורכי ציבור, יכול תרון בשמחה צורכי ציבור. לא חייב שיהיה שמחה בצורכי ציבור. אבל למה זה באמת שמחה? כי באמת, נקרא לכם את לשון, לשון הרמה. הרמה כותב, כי כל צורכי ציבור הם דבר מצווה. כמו שאמרו, שהעוסק בצורכי ציבור כעוסק בתורה, שהיא גדולה מכל המצוות. וגדול תלמוד תורה יותר מהקרבת תמידין והצלת נפשות וביום את המקדש וכבוד אב ואם. וצורכי ציבור שקול כנגד עיסוק בדברי תורה. ואין לך מצווה גדולה מזו. כך כותב הרמ"א בשו"ת סימן פ"ג. כך כותב גם שו"ת הריב"ש. וכל צורכי רבים דבר מצווה הוא, שהרי התירו במועד כמה מלאכות גמורות שהם תורח מפני צורכי הרבים. ואף אמרו בתוספת לברכות, אמר רבי צדוק, כשהיו רבן גמליאל ובדינו ביבנה והיו עוסקים בצורכי ציבור, לא היו מפסיקים כדי לא להסיע מליבם. וכן, מה פירוש לא להסיע מליבם? אז יש תשובה אומרת שאם אתה, בהם אדם עוסק בצורכי ציבור, יושב ועוסק בצורכי ציבור. ופתאום באים ואומרים לו, עכשיו תפילה. הוא אומר, עכשיו אנחנו כולנו מבררים. אז סיפרו על הרב לוינגר, עליו השלום, שהרב היה מאוד אוהב אותו. שהיו לפעמים עוסקים בשאלה איך להקים יישוב פה, איך להקים יישוב שם. ברוך השם זכה הרב לוינגר והקים הרבה יישובים בארץ ישראל. והיה מגיע זמן תפילה. אמר להם כתוב, העוסק בצורכי ציבור, פטור מהתפילה. ככה הוא אומר להם. ואני פעם שאלתי את הרב, אז הוא אמר שהוא כל החיים משתדל לא להסתמך על הפסק הלכה הזה. זאת אומרת, הוא סיפר שפעם אחת היה להם איזה, היו עסוקים במת מצווה. מישהו שלא היה לו קוברים, והם הלכו לקבור אותו. וכבר הגיע הזמן שקיעה, ואמרו לו, הרב, הגיע הזמן שקיעה. אז הוא אומר, נכון, אבל אנחנו עוד נספיק גם את זה וגם את זה. הוא אומר, צריך לספיק גם את זה וגם את זה. וזו באמת זכות גדולה מאוד, כי יש לזה מעלה עצומה לצורכי ציבור. וכך כתוב שהיו כל כך עוסקים בזה, שזה, אומר השו"ת הרמ"א, גדול מכל המצוות שבתורה. למה אני מזכיר את זה? כי נמצא איתנו עכשיו יהודי שהרב מאוד אהב אותו, שעסק בצורכי ציבור, הכי צורכי ציבור שיכול להיות, שזה למנוע הפלות בעם ישראל, ולדאוג שלא יהרגו חשבלום ילדים בעודם בקרב אימם. ורק להבין, אנחנו לפעמים לא מבינים את הערך הגדול, כל מיני, מי שקורא מחקרים, יודע שישראל נחשבת אחד המדינות המתפתחות ביותר בעולם, בין המדינות המפותחות. זאת אומרת, יש מדינות מתפתחות שהן כאילו בתחתית הרשימה, אז קל להם להתפתח כי הן למטה. אלה שכבר מפותחות, אין שם צמיחה בדרך כלל. ישראל היא היחידה שיש בה צמיחה. עכשיו יש משבר כלכלי בעולם, אומר ראש הממשלה, אנחנו בעזר השם נעבור אותו בשלום. מאיפה הביטחון שלו? כל הכלכלנים אומרים, כל הביטחון של הכלכלה הישראלית נובע מהילדים. למה? כי הם אלה שמניעים את כל הכלכלה. הילדים, הצעירים, הם דוחפים,
בחברות כמו מדינות שיש בהן אין ילודה, כי הם משכילים מספיק, והם לא צריכים ילדים, אכלו מעץ הדעת, הם במשבר. אין מי שיעבוד במפעלים, יש יותר מדי פנסיונרים, אין צעירים שיחליפו את הידיים העובדות, הכלכלה הולכת וקורסת. אנחנו לפעמים חושבים ילדים, זה עול, ילדים זה הברכה הכי גדולה בעולם. אבל מה אני מסביר לכם, יש פה דוקטור שוסיים, הוא אלוף העולם בנושא הזה, תבקש ממנו שימשיך, כמו שהיה בזמן אבא עליו השלום, מדבר על הדברים החשובים האלה, ידבר מפה וישמעו אותו, כדי שכולם ידעו כמה הדבר הזה חשוב. בבקשה. ברשות הגאון רבי שמואל אליהו, רבה של צפת, חבר מועצת הרבנות הראשית ואחד מהרבנים הפעילים ביותר בכל השטחים שקשורים לתורת ישראל, לארץ ישראל ולמשפחת ישראל. מוריי ורבותיי, לפני רק יומיים אנחנו קראנו על הצוואות שהשאיר יעקב אבינו לבנו. הוא הזעיק את יוסף פעמיים, פעם אחת בעצמו, ואז הוא ביקש בקשה אישית על נתי קברייני במצרים. בזה הסתיים. הוא הסביר מדוע. הסתיים המפגש. פעם הבאה כבר הוא היה חולה. אז הרגישו שצריכים להביא את יוסף עוד פעם לגושן, לראות את אבא לפני פטירתו. ואז יעקב אבינו כבר לא מבקש בקשות אישיות ומשפחתיות. הוא נותן צוואה לדורות, הוא בא להבהיר מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. אותם הדברים שכבר הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם וליצחק, אבל יעקב הוא נתן את הדברים האלה בצורה יותר מפורשת. ויאמר אליי, הנני מפריך והרביתיך ונתתיך לקהלמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך כחוזת עולם. הקדוש ברוך הוא נותן לאבות שני דברים חשובים. דבר אחד זה פריה ורביה, ולאחר מכן ונתתי את הארץ הזאת. לפי הסדר הזה, הנני מפריך והרביתיך ונתתיך לקהלמים. ואז, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך חוצת עולם. זה המסר שהצוואה שנותנים אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב לבניו. ואז, אנחנו רוצים לראות, באמת, לאחר שעם ישראל חזר לארצו, לפני כ-70 שנה, לאחר שאיבדנו 6 מיליון של נפשות, לאחר שאיבדנו יותר ממיליון וחצי ילדים, יש מישהי שמקבלת מממשלת ישראל תעודה. מי זאת? הגברת מרים כהן. איזה תעודה. ממשלת ישראל שולחת לך בזאת המחאה על סכום של 100 לירה לאות הוקרה ועידוד לאם בישראל אשר ילדה וגידלה 10 בנים.
תזכי לגדלם לתורה, לעבודה ולמעשים טובים למען המולדת והאומה, ותחזקנה ידייך. מתי ניתנה התעודה הזאת? ניתנה הזאת ממש פחות משנתיים לאחר הקמת המדינה. זה היה בכף דלת בחשוון תשין יוד, 16 בנובמבר 1949. ומי חתום על התעודה הזאת? לא פחות ולא יותר, ראש ממשלת ישראל הראשון, דוד בן גוריון. מוריי ורבותיי, הוא כן הבין את החשיבות העליונה של הילודה. וזה לא רק בגלל באותם הימים באמת היה מיעוט יחסית של עם ישראל בארצו, לא. הוא ידע שזה באמת העוצמה של עם ישראל. זה מה שהבין פרעו. הנה עם בישראל רב ויצאו ממנו. הוא הראשון שקבע שזה עם. הוא אמר על עצומם, הוא היה להם טנקים, היה להם מטוסים, היה להם נשק, מה? לא. העוצמה הוא הבין, ומדובר על מי שניהל את המעצמה הגדולה ביותר באותם הימים בעולם. הוא הבין שכמות זה איכות, זה כוח, זה עוצמה. דבוננו צרינו, הדבר הזה היום זה לא בדיוק. ברוך השם עם ישראל לא מתייחס למה שמנהיגי ישראל מתייחסים. כמו ששמענו כרגע, עם ישראל מתרבה. אבל יחד עם זאת, גם כן מאבד נפשות בעשרות אלפים. כשלפני 41 שנה ב-1977, התקבל החוק בכנסת שמאפשר כמעט לכולם להפסיק את החיים של עובר, של ילד יהודי שעומד להיוולד. אז היו כ-60,000 הפסקות הריון בשנה. ברוך השם, זה היה הסיבה שאני החלטתי בתור מנתח בבתי חולים בירושלים, שאם אני רוצה לעסוק בהצלת נפשות, אני רוצה לקיים כל המציל נפש אחת בישראל כאילו קיים עולם מלא, אני רוצה לטפל בנושא הזה, במגפה הנוראה הזאת. אני חייב להגיד כל פעם שאני מגיע למקום הזה, זה מרגש אותי הדמעות, כשאני נזכר מי שעמד וחיזק אותנו ונתן לנו עידוד ונתן לו עיצה ונתן לו עזרה בכל. כמה פעמים הוא ליווה אותנו כדי שנגיע לכל מיני פינות בארץ, כדי לשוחח על הדברים האלה. וכמה אני מעריך את בנו ממשיך דרכו, הרב שואל אליהו, שהוא ממשיך את הדרך הזאת ונתן לנו אפשרות להביא את הדברים האלה. מצד שני, לפני שבוע, בדיוק ביום שני, השתתפתי בוועדה בכנסת. ומה? הייתה דיון על נושא של הפלות. הפלות? אני חייב להיות שם. על מה מדברים? תקשיבו אתם בכנסת ישראל. לקידום הזמנים לקבל תור להפלה. זה ממש היום ונורא. ואני שומע שם וממש כמש מתפצץ, ממש מצער. מה נציגה של משרד הבריאות וטוענת שבסך הכל התורים להפלה הם לא נוראים, מה זה נקרא לא נורא? בין יום לארבעה ימים צריך להמתין אישה שרוצה להפיל. אתם שומעות? שומעים את הדברים האלה? על זה באמת מקמים ועדה וככה עוד מדברים על הנושא הזה, לקדם את התור להפלה. לכל אלה שממתינים לניתוחים ולבדיקות של אנשים שעומדים חס וחליל עם מחלות ממאירות, לא. זה לא, לא מתייחסים לזה. לא רק זה. אני אמר שאיתי דרך אגב, כשהיו
שביתה של רופאים, של רופאים במשך כמה חודשים, מי שזוכר את הדברים האלה, הנושא של הוועדות פעלו, והפעלות נסו. איפה? בארץ ישראל אפשר, אי אפשר להבין את הדברים האלה. אז מוסרני באותו יום, מתפרסם מה שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מדברת על נושא של הפלות. היא לא מביאה את מה שהיה כבר, אנחנו נמצאים כבר בסוף של 2018, לא. בדברים האלה לא מתייחסים, מתייחסים על דברים ישנים. 2016, תקשיבו היטב, לא תאמינו. בשנת 2016 נרשמו 18,032 פניות של נשים לוועדת הפסקות הריון. נשים שבאות ומבקשות לבצע הפלות. לכמה אחוזים, כמה לנו אישור, לכמה? לא תאמינו. 99.3 אחוז. 99.3. שנה קודם לכם זה היה 99.1, פה התקדמו, התקדמו לרעה. ועדה, שם יושבים רופאים שהם יודעים מה זה חיים, הם יודעים מה זה ילד, הם יודעים מה זה נקרא כאישה שחס וחלילה רוצה להביא ילד. 99.3 אחוז. ורוצים עוד לקדם את התור, אישיה לא, לא ייתכן שהיא תמצים שבוע ימים כשהיא רוצה. ואתם רוצים יותר לגבי אחוז של המקרים. 20.7 אחוז. 20.7 אחוז הם על מה? על מה? בריאות האישה. בריאות האישה. בזמנו היה הסעיף הסוציאלי. אז המפלגות הדתיות עשו לחץ בתקופה של בגין, ואז ביטלו. אני הייתי בין אלה שידעתי שזה לא יקטין. איך אני ידעתי? הרי הסעיף הזה הוא היה הגדול ביותר באותם הימים. סעיף הסוציאלי הגדול ביותר. אז כל אחד היה חשב שאם באמת יבטלו את הסעיף הזה, המספר ירד. אני ידעתי שלא. מדוע? אני נביא? לא. אני ידעתי שהרופאים לא צריכים את הסעיף הסוציאלי. כל אישה שיש לה לחץ כלכלי, היא במתח, מתח זה מחלה נפשית. כל 20.7% זה הכל מקרים כלכליים, סוציאליים. המקרים הרפואיים שבגללם, שאישה יש לה איזו בעיה רפואית שמחייבת לעשות הפסקת הריון, כי מה אפשר לספור אותם לצבאות? מחלות לב הכי קשות ומכבד או כבד, לא קיים דבר כזה. אני פעם אחד שאלתי, פרופסור גוטסמן, שאנחנו לא מכירים, תגידי, אתה רופא קרדיולוג בכיר ביותר, היה הרופא הקרדיולוג של בגין, בכמה מקרים אתה נאלצת לשלוח אישה שסובלת ממחלת לב לעשות הפסקת הריון? כמעט לא זכר, אולי פעם פעמיים, יותר שהם שומעים, ופה 20.7 אחוז עושים את זה כאילו מחלה ביד, ככה, זה הכל מקרים ככה. מוריי ורבותיי, זאת המציאות, אבל אנחנו, הדברים האלה לא מפחידים אותנו. זה אומר לנו שאנחנו צריכים לעשות יותר ויותר ויותר, אבל לא נתנים לנו, למי לא נותן. אחד הדברים שגורם לי מכואב היום, כשאני פוגש אישה כי אומרת לי, דוקטור, אני עשיתי את זה, אבל לא ידעתי שאתם כמה ימים. לא ידעתי. היו לי לחצים, בא לי לחץ עליי וככה, אבל לא ידעתי שאתם יכולים לעזור. אז אנחנו הרגשנו שאנחנו חייבים לפרסם יותר, ואחד הדברים שאפשר עדיין לפרסם, הייתי אומר, לא בסכומים עתק. וככה לה, זה היה תשדירי רדיו. אז כבר זכור לנו, אולי שמעתם לפני 8 שנים, ב-2010, ביטלו לנו, לא נותנו לנו. היינו נאלצים לפנות לבג"ץ, ואחרי שנה הם אמרו שכן, אנחנו נקבל באיזה נוסח מסוים. עמוס, אנחנו עושים את זה שוב פעם. בהבדל אחד, לקחנו את הנוסח שאושר על ידי בג"ץ, רק שינינו במקום טלפון,
תקנו, תיכנסו לפייסבוק. היום זה באמת המקום איפה שכולם נכנסים, ושם אפשר באמת לא לכתוב מילה. לא שאנחנו מדברים, לא שאנחנו משפיעים, אלא אותם מאות ואלפי נשים שניצלו על ידי אגודת אפרת, ורואים את התמונות של הילדים, את המכתבים האלה, פשוט הם מדברים לאותם אנשים, הם באמת מחנכים. לא! ביטלו לנו, אנחנו מדברים על דבר שהיה לפני בחודש מרץ, עד היום לא ישרו, שינינו את הנוסח כמה פעמים, וזה מאלץ אותנו שוב פעם אולי ללכת למגץ, אבל מה, אנחנו לא סומכים על זה כבר. ייתנו לה לשנה, ולאחר מכן לא בטוח שהם יסכימו. עד כדי כך. זאת המציאות. אז אנחנו עושים, אם שמתם לב, האוטובוסים וכך הלאה. מודי ורבותיי, יש הרבה מה לעשות. כשאנחנו קוראים, ממש זה גורם לי, אני חייב להגיד לכם, אין יום שהעיניים שלי לא דומות. ובביצר, לא! משמחה הזאת, כשאני מתבונן, שולחים אלינו, וזה גם כן מופיע בפייסבוק, את המכתבים האלה, עם התמונות של הילדים, זה מרגש עד מאות, ואי אפשר להיות אדיש על הדברים האלה. מוריי ורבותיי, אני מסתכל כל הזמן, אני חושב שאנחנו עוברים את הזמן, אני רק רוצה פשוט מאוד לתת לכם את ההזדמנות שכל אחד יהיה שותף לפעילות לפי יכולתו. אפשר הרבה לעשות, אנחנו לא יכולים לעשות לבד. אנחנו צריכים את העזרה של כולם, וכולם אנחנו נוכל בעזרת השם לגבור המגיפה הזאת, ויתקיים מה שהקדוש ברוך הוא, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, וידגו לבוא בקרב הארץ, אמן. אמן.